חזרנו. במדינה שלנו, כשאומרים את המילה פולין, מיד עולות שתי מחשבות. האחת, בכל מה שקשור לשואה, והשנייה מכיוון אחר לגמרי, ההומור על האמא הפולניה. איתי מאונטנר והצלם חיים יפים ברבלט חזרו מהבירה הפולנית וגילו שהעולם הוא לא רק מה שתמיד חשבנו שם בוורשה. הנה. לעין בלתי מחונכת, זאת שלא מכירה את העבר של המדינה, ורשה נראית כבירה אירופאית לכל דבר. כל הרשתות הבינלאומיות הגדולות כבר כאן, העושר ניבט מכל מקום, האנשים מתלבשים יפה, מאוד אופנתיים, ובאופן כללי, בניגוד לבדיחות, הם מחייכים. מבט קצת יותר מעמיק מגלה די בקלות את העבר הקשה, אותו עבר שפולין רק עכשיו מוכנה להתחיל להתמודד איתו בצורה צעירה ועכשווית. קחו למשל את בוגנה. עד לפני כמה שנים היא החזיקה תפקיד בכיר בתקשורת הפולנית, ערכה וכתבה בשבועון הנפוץ במדינה והגישה תוכנית רדיו אישית. בשיא הקריירה שלה היא פרשה, הקימה עמותה פרטית שכל מטרתה להראות את ורשה האחרת באמצעותם של אמנים ואנשי תרבות מקומיים. We are in a very special moment, I think, right now. Generation there is coming in Poland. The time for discussing Polish and Jewish relationship. are coming. Also thanks to the artists. הנה למשל הארכיטקטית גושה, גם היא לא יהודיה, שמצאה את עצמה מאוד מחוברת למורשת שלנו. Nobody remember where it was. That's amazing. People who are coming to Warsaw are asking me or other pedestrians where the ghetto is and most of people doesn't know. You are not able to recognize where the ghetto was, but you feel the emptiness. הריקנות הזו קוממה את גושה והעקתה את הפרויקט שלה, עירוב. White line above the get outlines just to have people think what's that and what that mean and how big area it was. גושה לא לבד. בשעת לילה מאוחרת יצא אמן הגרפיטי אדם איקס אל קירות העיר, ובשלוש שפות, בשחור על גבי לבן, הוא ריסס את מה שיותר מדי אנשים מבקשים לשכוח. בשלב מסוים של הסיור בעיר, הבטן מתחילה לקרקר, אבל הראש מסרב לקבל את המונח אוכל פולני כמשהו שבאמת אפשר לאכול אותו. המלווים שלנו משכנעים אותנו לעבור חוויה מתקנת באחת המסעדות הנחשבות בעיר. תכירו את אדם, יהודי חם, נעים ומכניס אורחים, המגלם את הדמות המרכזית בעולם האוכל המקומי. מדי יום מתארחים אצלו במסעדה חברי ממשלה, הנה למשל מימין, שרה לשעבר, ושמו הטוב של האוכל שלו כבר חצה את גבולות פולין. הנוכחות של צוות צילום מארץ הקודש כנראה פרטה על מיתרי הזהות היהודית של אדם, והוא לקח אותנו כפרויקט אישי. מגיש, מערבב, מוזג, מסביר, מפאר ומפרט, ובסופו של דבר, נתנו אל מול העיניים את הכינוח הפולני המסורתי לחודש דצמבר. מסתבר שאת התקרובת המיוחדת הנ"ל שותים רק עכשיו. לחיים. ולמרות שכבר שתינו לחיים עם כינוח חוות כתבה שם מיוחד, ניסה אדם להציע את מנת הבית, ארנב. Maybe you taste rabbit. It's absolutely fantastic. Really? Absolutely fantastic meat. סירבנו בנימוס, ובסוף התפשרנו על מנה יהודית קלאסית. I give you taste. This is Jewish. Jewish. And this is like a krepelach. Yes, krepelach. Mm. Thank you for changing my mind about Jewish food. אבל לא רק אדם שמח על הנוכחות של צוות צילום ישראלי. קטרינה אולובינסקה עם פיוטר משלט. שיחת טלפון מקשה, מגישה צעירה ונמרצת, בערוץ טלוויזיה חדש, הובילה אותנו אל האולפנים בהם היא מצלמת את תוכנית התרבות שלה, שעסקה איך לא, גם היא בימים ההם. הפאנסטפו פרשפומינם שצ'קאיו תשזה פרושניה. Don't you think that your viewers are a little bit tired maybe of this subject? This is a show about culture and this is part of our culture and about our history and I think we have to remember about those things and I'm proud that we can talk about it. וברקע, ממש צמוד אלינו, ניצב לו כל הזמן חזאי מזג האוויר שלהם שכבר ממש רצה לעלות לשידור ולספר לכולם כמה קר יהיה גם מחר.
בחודשים האחרונים יותר ויותר מוזיקאים ישראלים מוצאים את עצמם לפתע מופיעים על במות שונות בפולין. פולין רוצים לשמוע תימני שר רגל. אז הפתעה הכי מדהימה שיכולה להיות. זה מקום שעצום כזה, מין אודיטוריום ענק שהיטלר היה נוהג לנהום בו. וואלה. לנהום גם נכון, האמת. באמת הייתי שם, זה באמת קרה, הוא בא לפולין. ובפולין עצמה יושב לו רפאל, צעיר יהודי גרמני, נגן גיטרה בחסד, שמאלתר על ניגונים יהודים נושנים. בימים כתיקונם הוא מופיע בפני אלפים עם להקתו שופר, ואילו היום הוא נתן לנו מופע סולו קטן ומרגש. והנה, פתאום, במהלך נסיעה אקראית, באמצע הכיכר המרכזית של הבירה האירופאית, מופיע לו סימן המוכר מנוף מולדתנו. עץ הדקל הנל, העשוי אגב מחומרים פלסטיים עמידים לגשם, רוחות ושאר תופעות קור פולניות, הוא עבודת אומנות של יוצרת מקומית שהחליטה שלא ייתכן שדרות של ורשה, המכונות שדרות ירושלים דרך אגב, לא יקבלו איתור מהעולם המזרח תיכוני שלנו. רגע לפני העלייה למטוס חזרה ארצה, אנחנו פוגשים את רון מלצ'ט, איש עסקים ישראלי, החי בפולין כבר כמה שנים, ואת זוגתו המקומית, אלה. הרבה מאוד חברות משקיעות בפולין ישראליות, בכל התחומים, בנדל"ן, טבע פה, כל החברות הגדולות נמצאות פה היום. פולנים לפעמים לא יודעים שהחברה נשלט על ידי ישראלים. זה נותן איזושהי הרגשה שאתה פה היום מייצג את הדור, אתה בא פה מתוך חוזק, לא מתוך ההכלה שבא לפה. אתה בא למקום שאתה מייצג באיזשהו מקום את זה שאתה ישראלי, ואתה מראה שזה קצת אחרת אולי ממה שהם חשבו על היהודים ועל הישראלים. אתה אומר לי היום פולין, הקונוטציות שלי זה של מקום מסגשג, מקום שיש בה הרבה אפשרויות, מדהים, ומקום ששומר על ההיסטוריה ולא מנסה למחוק את מה שהיה ולהזכיר. כשהמטוס נוחת על אדמת תל אביב, והנוסעים משום מה מוחאים כפיים, אפשר להצטער רק על דבר אחד. המפגש עם הפולנים העכשוויים די הרס לנו את הבדיחות עליהם. נו מילא, אנחנו כבר נשב לבד בחושך. אחרי עוד הפסקה קצרצרה, דני דויץ' כבר כאן.